מגיע לי נשיקה מהרב. מגיע לך שתיים. אבל שני גם. לא לי, לנו. הנשיקה הקודמת, מתי קיבלתי מהרב? היה פה השקה של הספר של הרב, הישיבה. הרב היה מלא אורות. והנשיקה הזאת מלווה אותי, הרב, זה כבר שנה וחצי, אני חושב. כל התקופה הקשה. הוא לא כיפה. הוא בוודאי מברך את עמו ישראל באהבה. וכשיש שליחים נפלאים כאלה, אז הדברים יכולים להתבצע למעשה. לאחל את כולם. גם אלה שלא הצביעו לנו, ואלה שהתקשו להרגיש בבית עכשיו, המשימה הגדולה שלנו, זה באמת לקרוא לכולם, לקבל את כולם, לא לנהל שום פנקסאות וחשבונאות. אנחנו ניבחן ביכולת, בעזרת השם, בבחירות הבאות, שבאמת כולם ירגישו בבית. כולם, לא יהיה אהבה מינה, כולם, ניתן מקום לכולם, ונדון עם כולם, ונקשיב לכולם, ונדאג לכולם. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם קדושים. זה קריאה גדולה שצריכה לצאת עכשיו לכל הציבור הדתי-לאומי, וכל מי שמזדהה עם ערכה וכולי, יצטרף עכשיו אל ההצלחה הגדולה הזאת, ולהיות חלק, ולקבל מקום. זה השליחות הגדולה. לרפא, לאחד, להרגיע. לאחד את כל המחנה. נפלא. הצלחה רבה, רבה, רבה. תודה, תודה. טוב.